שלום ותודה שהצטרפתם לסכיני תוקת. הסרטון הזה הוא לא איך חותכים בשר. הסרטון הזה זה הסרטון שילווה אתכם בהמשך חייכם, כי אני אסביר לכם איך משחיזים סכיני בשר בקצבייה, במסעדה ובבית הפרטי שלכם. לא רק שאני אסביר לכם, אני אלמד אתכם איך בונים מכונת השחזה זולה ביותר, שכמעט ואף פעם גם לא מתקלקלת, ואם תשתמשו בסכיני בשר מאוד חדים, מובטח לכם שתיהנו מהבשר שאתם אוכלים. כי לחתוך את הבשר שלכם וגם לבשל אותו ביחד זו חוויה, והחוויה הזאת לא תהיה אם לא תדעו להשחיז את הסכינים שלכם בעצמכם. יש לנו פה מגוון סכינים. אלו סכיני הפירוק שלנו מסדרה C. יש לנו פה משחז יהלום 360 ו-600, מקל פלדה, סכין קצבים סגנון אמריקאי, סכין פירוק שהשחזנו אותה, מקל יהלום שקיצרנו אותו, וסכין מסדרה B. אנחנו קודם כל נחתוך את הבשר, ובסרטון הבא נתחיל ונראה לכם את הטכניקות של השחזת סכינים ברמה מאוד פשוטה, שכל בן אדם בעל ידע טכני יצליח לעשות את זה. אז הסרטון כרגע הוא איך הסכינים המשומשות האלה שהשתמשנו בהם והשחזנו אותם, איך הן חותכות את הבשר. אז יש לנו פה סטייק עצם, שימו לב, אני דוחף את הסכין, קצב מיומן אני לא, המטרה היא להראות לכם איך סכין חדה חותכת. אוקיי, קודם כל, עניין הסכינים זה דבר מאוד מסוכן. מי שמפחד מסכינים שלא יתעסק עם זה. מאוד מסוכן, וקצב מקצועי משתמש בכפפה מפלדה מיוחדת. לאחר שפרקתי את הסטייק, מה שאני אעשה, אני רק אדגים איך אני פורס את הסטייק באמצעות סכין שכבר השחזתי אותה, כן? שימו לב. המטרה היא פה להראות לכם סכינים מושחזות, איך הן חותכות, ולא מיומנות של קצבים. סכין מספר אחת שהראיתי לכם, סכין הפירוק, סכין מסדרה C. נעשה את הסטייק הזה קצת יותר יפה. סכין הפירוק אני מנקה מה שצריך, זה נסדר את זה בהמשך. העיקרון הוא לא מיומנות של קצר, העיקרון הוא שבסרטון הבא אנחנו נלמד איך אדם פשוט יכול להשחיז סכינים ברמה מקצועית. תודה רבה ולהתראות.